תדעו ציפורים, הדרך לשם, מעבר לים, במדינות הים, שם איי הזהב, שכחתי משמע. שורש נשמתו של ביאליק מתחיל בנבואה. אפשרות להיות יוצא דופן בתוך עולם יהודי. אתה שומע איזה מין צורה של העברית שבה היא לא פונה יותר רק לשכל. וביאליק המציא לזה לא רק את המילים ואת התמונות, אלא את המוזיקה. לכן הוא משורר שכובש את ליבם של כל כך הרבה אנשים. הוא עסוק בלחיות. בלחיות את התרבות העברית. הוא חצה את הגבולות שאחרים חששו לחצות אותם. הוא פורץ גבולות של דמיון. בוקר קיצי בשנת 1900. מן הכרכרה יורדים סוחר עצים צעיר בן 27 ורעייתו. בשנים האחרונות הוא כתב שירים שכמותם עוד לא נכתבו בעברית, וכעת הוא מנסה את מזלו באודסה, בירת התרבות היהודית. בתוך זמן לא רב, הוא עתיד להיות המשורר העברי הידוע בעולם. ביאליק מתאים מאוד את האנשים שנפגשים בו, רואים אותו לראשונה. האכזבה היא בדרך כלל גדולה מאוד. כולם מדברים על סוחר. הוא היה ממזר בן ממזר, הוא היה פיקח, מלא מיץ. הוא היה לו מין שובבות כזאת, הוא היה עוקצני ואיש גוף. מין אריה בעל גוף כזה, ומצד שני יהודי גלותי, מין זקן בטרם זמנו. אין לו טלטלים של פואט. אין לו ברט של אומן פריזאי, ויחד עם זה הוא מתחיל לדבר, והוא כובש אותך. הוא היה גור, המילה שלו הייתה מילה.
ואכן, ביאליק מצליח לסקרן את קהל הקוראים, ובאחד מכתבי העת מבקשים שיספר על עצמו. נולדתי וגדלתי בכפר רדי. בן 7 שנים מת עליי אבי מעוני ומדחקות. אמי נשארה אלמנה ושוממה ושלושה ילדים קטנים עליה. ולא יכלה אמי לכלכל את יתומיה, ותביאני להתגדל בבית אבי אבי. בעצם ילדותי יחידי הוצגתי, והשאף כל ימיי סתרים ודממה. מגופו של עולם אל אורו הרגתי. דבר מה, בל ידעתיו, קיין בי המה. ביאליק נושא איתו טראומה של ילדות אומללה, של ילד מוזנח לגמרי, ללא הורים, גדל בבית סבא. מה התרחש בבית הזה מסביב? הוא היה פשוט אביוזד, הוא היה מוכה ואולי יותר מזה. ואחר כך הסיעו אותו נישואי תועלת לביתו של סוחר יערות, מניה. לא היו ילדים, שזה בוודאי גם כן הוסיף איזה מועקה. וסוף סוף הוא מגיע לאודסה ונמצא בחברת אנשים שמתייחסים אליו כאל מאור. ביאליק קם לתחייה. רק בגיל 28 מפרסם ביאליק ספר שירים ראשון, ובביקורות כבר מכנים אותו משורר התחייה הלאומית. הוא לוקח את השפה, שהיא ברובה השפה העתיקה ביותר, ומפעיל אותה כשפה חיה לחלוטין. היא עוד קודמת לבן יהודה, ובכל זאת שיר של ביאליק הוא הרבה פעמים דבר נגיש, ומהבחינה הזאת הוא באמת בונה שיח, הוא בונה שיחה, הוא רוצה את הקורא, הוא זקוק לו. על מה יש לתמוה? על אותו רגש הביטחון ועל אותה קורת הרוח שמלווים את האדם בדיבורו, כאילו הוא מעביר באמת את מחשבתו או את הרגשתו המובעת על מי מנוחות ודרך גשר של ברזל. הוא אינו משער כלל עד כמה מרופף אותו הגשר של מילים, עד כמה עמוקה ואפלה התהום הפתוחה תחתיו, ועד כמה יש ממעשה הנס בכל פסיעה בשלום. המשוררים הצעירים שכבר הלכו בעקבות ביאליק, הוציאו ספרי שירה כשהם עוד היו בני 16-18. ביאליק חיכה. הוא לא מזנק מיד כמו איזה קונדור. לאט לאט מתבקש ממנו, אולי בצורה הכי ברורה זה קורה ב-1903, כי הם מבקשים ממנו להיות השליח לקישינב, שהוא נציג היהודים, הוא היהודי הראשי. זה היה הפוגרום המצולם הראשון. והייתה בפעם הראשונה בתולדות הפוגרום עיתונות. זה גרם לסוג של זעזוע שלא הייתה, לא היה לו תקדים. רחוב ניקולי מספר 32 מפי אשת ההרוג ישראל סלישמן. ביום ב' בבוקר התחילו הפרעות ברחובנו. נסתרתי אני ושבעת ילדיי ברפת אחת, ובעלי ברפת אחרת. הסופרים האודיסאים שלחו את ביאליק לחקור את הפוגרום חקירה עיתונאית. וביאליק ישב חודשים וכתב את הספר הזה. בית מספר 11 מפי האנוסה רבקה שיף, בת 24. כשפרצו השקצים לעלייה דרך הגג, קפצו אחדים על בת זייצ'ק תחילה,
וסתרו לה הלחייה הבכלי והקיפוה. שתי שמשיות עברו לא נכנסו. השלישית נכנסה והתחילה מחרבת. רצו הגויים למעון ויפגעו בגרזן קטן. ויתנפלו עליה ויקוע באחזריות גדולה. מלבד התינוק בן ששת החודשים שמתה היה פוגרום. ויצא בעלה לבקש על שוחחו עיניה וסתרון חייניו שלא תשנאי מי הפוגרום. אחד עולה על גבה ויסחבו אחרי אשתו שהייתה בריאה ומוצקה מאוד. חצר מספר 69, חצר מספר 2, חצר מספר 20, חצר מספר 25. ביאליק גנז את הספר הזה. ובמקומו כתב את הפואמה בעיר הריקה. ביאליק לא היסס להיות הרע בסיפור הזה לגבי העם היהודי. הוא הבין שהיהודים לא רק עברו כבר פוגרומים, הם גם הסכינו להם. אנשים מתארים את הדבר הזה כדבר מוכר שהם מתכוננים להמשכו ויודעים את הדקדוק שלו. פרטיטור לפוגרום. תחזיר, תקה בחזרה. תמות, יקו אותך, אבל תקה בחזרה. הדבר שהוא מדבר עליו הוא סוג של גאווה קיומית, סוג של כבוד אנושי. לא רהב, לא יוהרה, אלא כבוד. ידעו את השיר הזה והביאו תקצירים ממנו בעיתונות האנגלית והאמריקאית. זה היה מאורע פוליטי, ספרותי, לאומי, תודעתי, ממדרגה ראשונה. ביאליק תפס את עצמו כמי שיש לו סמכות שהוא נקרא, נקרא לזה לדגל, כדי להגיד את הדברים. במובן מסוים הוא הנבחר. התייחסו לביאליק כמשורר לאומי, כמו שלאנגלים יש את שייקספיר, ולגרמנים יש את גוטה, ולרוסים יש את פושקין, ליהודים יש את ביאליק. לביאליק יש קול חזק, יש לו קול גדול, אולי הוא האחרון גם מבחינה חברתית, תרבותית, שיש לו עם לדבר אליו. הוא מבין שצריך לחולל שינוי, והשינוי הגדול שיכולים לחולל מאודסה, הוא עדיין לא כל כך רוצה לעשות את השינוי הזה, זה להגיע לארץ ישראל. בגיל 36 מגיע ביאליק לביקור ראשון בארץ ישראל. הוא רוצה לבדוק, להכיר ולהתייחד עם נופי הארץ שעליה כתב. אם רק היו מניחים לו. ברגע שנודע שביאליק עומד להגיע, הוכנה לו קבלת פנים עצומה. כבר אז הוא בא מוכתר בחתר המשורר הלאומי. היו שם 18 נאומים בזה אחר זה, כי אף נציג של אף אגודה לא רצה לוותר על זכותו לדבר, וביאליק כמעט התעלף. כל השבוע, מיום שבאנו לארץ ישראל, אנו כבתוך מהומה. ערכו לי קבלת פנים גדולה, נאספו מאות אחדות, אולי 1,000 איש. דיברו ושרו, שרו ודיברו. עד כי זהה קרה כיסתה את גופי. לא הייתה לו שום סיבה לעקור את עצמו ולבוא לארץ. ממה הם התקיימו? אין בתי דפוס, אנחנו מדברים על תקופה טורקית. גם כאדם, כל הרשת שהוא עמד במרכזה, היא הייתה בין ורשה לאודסה. אם אומר את האמת, כל זה מעורר את ליבי מעט מאוד. על פי רוב, נראה לי זה ישן וידוע משכבר הימים. אולי כל העניין הוא פשוט יותר. אין זה צובט את הלב. בליל עזיבתו, ביאליק עוד מספיק לזעזע את קהל מעריציו, כשבמקום להקריא שיר הלל ציוני,
הוא מקריא סיפור חדש שכתב, מאחורי הגדר, המתאר יחסים אירוטיים בין יהודי לגויה. ביאליק משאיר מאחוריו את ארץ ישראל וחוזר הביתה, לאודסה. הוא לא היה ציוני טוטלי במובן הזה שכל יהודי צריך לחיות בארץ. כשהציונות הרותחת מסביב מבקשת כל כך הרבה לצד שלה, ביאליק בכלל לא עושה את מה שהיא מבקשת בדיוק. מה שהוא מסרטט זה את האדם היהודי כאיש רגיש, כאיש רגיש מאוד מאוד מאוד. היא יושבה על החלון וסורקה שערה. ביניכם היא פרוצה ובעיניי היא ברה. אומר לי מה ליבי היום הלילה. אם רחלה איננה אני אנה. הביקור של ביאליק בארץ ישראל, דעתי הוא בא לראות את טיב היחסים שלו עם עיר היען בכלל. ולכן הוא בא עם רבניצקי והוא לא בא עם מניה. עירה היקרה ושוב היקרה, כותב לך ביאליק הגס, הנבזה, הרע. ביאליק שכליותיו יסרו עשרות מונים. ביאליק פוגש את עיר היען, ציירת יהודייה, שמאיירת את ספר השירים שלו, ומתוך הקשר המקצועי נעשה שם גם קשר לא מקצועי. היא רצתה שהוא יעזוב את ביתו, ושהוא יצטרף אליה, זה היה מופרך לחלוטין מבחינתו. כל חבריו שידעו משהו על הנעשה הזה, היו בפחד אימים, שם המוניטין של הנביא, יחולל על ידי פרשה של יחסי אישות. מני היקרה, עדיין לא עלה בידי להוכיח לך שכל חשדותייך שב הם ואין להם יסוד. מה אוכל איפה לעשות, מניצ'קה? לא הייתי מעלה מעולם על דעתי שאחרי חיים משותפים, תכירי את בעלך מעט כל כך. אני גם לא מתרשם מסיור המוחות האינטלקטואלי שהוא זכה לו עם מניה. למרות שהייתה אישה חביבה ובעלת בית טובה. כל החיים האלה היו חיים של חסר, חסך, משהו מלל. אני חושב שחיי האהבה שלו היו מוחמצים. פה אנחנו נוגעים בשאלה עמוקה מאוד, האם משורר צריך לזכות באהבה גדולה כדי לתת ביטוי לאהבה. אך ניסיני תחת כנפך ואיליהם ואחות והיחקך מקלט אושי כאן תפילותיי אני דחות. נדמה שזה שיר אהבה. הוא אפילו מפורסם בתור אחד משירי אהבה. ברור שהוא מדבר על אהבה. אבל תשים לב, וכל אחד שם לב, שהיא איננה. בשיר הזה הוא כל כולו פונה להיעדר. אין אף אחד שמקשיב לו. ובית רחמים בין השמשות נפשי נשרפה בלהבה אומרים יש בעולם נהוא בעולם נאורי
ויחכך מקלט ראשי כאן תפילותיי אני דחות. אני לא מבין את המילה הכי חשובה במילון. זה מה שהוא אומר. קמתי היום בבוקר, ועדיין איני יודע למה אני ובשביל מה אני. מה זאת טרגדיה או קומדיה? כשאני פוקח עיניי בכל בוקר מרחפת לפניי שאלה זו, שאין לי עליה תשובה, מה לעשות? הדיכאון ליווה אותו מילדות. והוא הולך ומבצבץ בשירה בצורה הולכת וגוברת. למשל, כשהוא כתב את השירים המפורסמים כל כך, מוכי הדיכאון, זה שהכניסיני הוא חלק מהם, והאחרון שבהם הוא צנח לו זלזל, הוא באמת פחות או יותר נעצר שם כמשורר. במקום השמש הזוהרת, במקום הזוהר, פתאום הופיעה חמה, שאין לה כבר זוהר, זה כבר זהה, זה כבר צהריים, זה לא בוקר, זה כבר לא ילדות, זה לא בוקר של ילדות, זה כבר עייפות, כובד. כמעט הייתי אומר, אם לביאליק היה מטפל טוב, יכול להיות שביאליק היה מצליח להסיר מהמגפיים שלו כמות גדולה מאוד של בוץ, הוא היה יכול לנטר יותר. לאט לאט הסתמן איזה מין שיממון, הסתמנה איזו צחיחות בחיים של ביאליק. גם היצירתיים, גם האישיים, אולי סוף הרומן הזה עם עיר היען תרם לזה גם. כל שיר של ביאליק הוא חידוש. ואם הוא הרגיש שאין לו מה לחדש, הוא לא מחדש. אין רוח הקודש סביב ובתוכי טוב עבור. לא טוב היות האדם חלוק לשניים, חציו לאדוני וחציו לעזאזל. לא טוב. או הכל לאדוני, או הכל לעזאזל. ערב מלחמת העולם הראשונה, המשורר ביאליק משתתק ולא כותב יותר שירים. יש דממה ארוכה שמסתירה דיכאון עמוק, ואולי לחסות על העצב הזה, הוא מתמסר לעבודה תרבותית עצומה. מי יצילנו מרעב, מי יאכילנו לחם רע, ומי ישקנו כוס חלב, מי יאכילנו לחם רע, או למי תודה, או למי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה. כינוס. הרעיון היה שצריך לעשות אנתולוגיה של כל החומרים היהודיים, ההיסטוריים, בנוסח מודרני. התנ"ך הוא מפעל כינוס, המשנה היא מפעל כינוס. אנשים גדולים עוצרים בנקודה מסוימת בזמן ואומרים, עכשיו בוא נראה מה היה, בוא נבנה ספר אחד וממנו נמשיך הלאה. ביאליק שייך לשורה הזאת. רוב העבודה עושה לבד, אבל השותף הנאמן שלו בייחוד הוא רבניצקי. יש בעם ישראל לא 700 ספרים, יש עשרות אלפי ספרים. ביאליק רבניצקי עברו על הכל, סימנו קטעים מיוחדים, העתיקו בכתב ידם, ימים על ימים, זה חומר אדיר, אתה עומד מסתכל, אתה מופתע, איך יכול בן תמותה לעבור על כל החומר הגדול, לאתר בתוכו את העיקר והטוב, למיין אותו ולהציג אותו בצורה חדשה. בני אדם זורים בכל יום לרוח, בכוונה ולפיתומם. מילים, חומרים, חומרים, אותן ואת צירופיהן השונים, ורק מועטים מהם יודעים או מעלים על לב מה היו המילים ההן בימי גבורתן. יש מילים הררי אל ומילים תהום רבה. ביאליק בשבילי
מייצג יותר מכל אחד אחר את הקרב על המילים. בעצם יש לך פה פעולה שאני קורא לה פעולה של חילון של מושגים, של אגדה, של קדושה, של תפילה. הם מנסים ליצור תכנים חדשים למילים ישנות. קדושה, תפילה, מצווה, אלוהים. אין מילה בעברית שצריך להיזהר ממנה. להפך. המילה אלוהים היא המילה הכבושה ביותר, וצריך לשחרר את המילים הכבושות. של מי המילים האלו לכל הרוחות, ומי עושה בהם כבתוך שלו. ביאליק עשה בהם כבתוך שלו. ביאליק לא עשה בעברית כבתוך שלו. ביאליק עשה גדולות ונצורות בעברית. בעצם הוא יצר תרבות של הביטנה הכפולה של הלשון. כשהוא אומר מילה או דבר, בעצם מתחת לזה מסתתר משהו נוסף. הוא מתרגם למשל את דון קישוט. איש היה בגליל המנשה כחדש שמו. וכל מי שיודע עברית ומכיר מקורות עבריים, מיד שומע איש היה בארץ עוץ איוב שמו. יש שפה שהיא העברית על כל מטעניה, והיא זו שדוברת דרכי. היא מכתיבה את השירה, לא אני. אבל העברית זה לא סתם שפה טכנית, העברית כמובן. היא טעונה בכל ההיסטוריה שלה. כמו מין רוגטקה כזאת, שאתה צריך למשוך אותה לאחור, כדי לתת לה את האנרגיה ואת הכיוון שאתה תוכל לראות אותה קדימה. כל ההליכה לאחור זה מין משיכה לאחור, לעבר רחוק, לשפה הראשונית של הרוגטקה הזאת, שפאח, כשהיא נורית אל העתיד, אז יש לה כוח עצום וגם יכולת לדייק. מלחמת העולם הראשונה נגמרה, אך ברחובות אודסה מתחוללת מלחמת האזרחים. מוסדות הקהילה היהודית נסגרים ופעילות עברית מוצאת מחוץ לחוק. וגם ביאליק פעם אחת נעצר והובא שם לאיזה בית מאסר, ולמזלו הגדול מישהו זיהה אותו וכעבור כמה שעות הוא שוחרר. אחרי 21 שנות מגורים בעיר, ביאליק מבין שעליו לעזוב. כל העולם של ביאליק התחיל להתענן ולהתקדר. בתקופה הזאת. ואודסה כאילו, אנשים אומרים, התרוקנה. נעשתה מקום ששומם מבחינה עברית. הקיץ גובע מתוך זהב וחתם. ומתוך הארגמן של שלכת הגנים ושל אבי ארבעים, המתבוססות בדמן. ומתרוקן הפרדס. רק טיילים יחידים וטיילות יחידות, יישאו עינם הנוהה, אחרי מעוף האחרונה בשיירות החסידות. ומתייתם הלב. עוד מעט ויום סגריר, על החלון נדפק בדממה. בדקתם נעליכם, טילתם מדרתכם, צאו אחינו תפוחי אדמה. ואז מתחיל סיפור הרפתקאות מרתק בפני עצמו, איך הוא הצליח במסע נועז למוסקווה להתדפק על שערי השלטונות, להגיע כמעט עד לנין עצמו, כדי לקבל אישור יציאה לעצמו ול-12 משפחות של סופרים עבריים. קשה לו לעזוב את אודסה בגלל מה שאודסה מסמלת, עיר שראתה את ניצחונותיו הגדולים. מעבר לים, מעבר לים, התדעו ציפורים הדרך לשם. מעבר לים, במדינות הים, שם איי הזהב, שכחתי משמם. Thank you.
כשהוא עולה לארץ ישראל בגיל 51, תל אביב עורכת לו קבלת פנים מלכותית. ביאליק פאר את העיר, הוא היה האישיות הספרותית הבולטת ביותר בעולם היהודי, שבא לעיר קטנה על חופי הים התיכון, הוא לא ישב בברלין, הוא לא הלך לניו יורק, הוא בא לתל אביב ובנה את ביתו מול בית העירייה. המציאות בארץ עוררה אותו מאוד. הוא מאוד הזדהה עם הפרויקט הציוני ועם תל אביב, בעיקר. אהב אותה מאוד ודאג לכל פרח שהיה בה. תל אביב מזכירה את אודסה, היא נבנית במתכונת של אודסה. תל אביב הולכת וגדלה משעה לשעה. מלאכים בונים אותה ביום ובלילה. ובכלל, צריכה העירייה להקפיד על ריבוי העצים בעיר. הכל יודעים שפרסומה של אודסה בתור היפהפייה הדרומית היה בעיקר משום ריבוי השדרות והאילנות שבה. בייחוד זקוקה לכך עירייה צעירה כתל אביב. כי אוי ואבוי לנערה צעירה שהיא קרחת. קוראים לרחוב שבו הוא גר על שמו. הוא מקבל אזרחות כבוד ויושב במועצת העיר, יושב באגודת הסופרים. הוא הפך להיות הרבה, הגורו שאליו עולים לרגל. ויש הרגשה שביאליק מצא בית ונחת, והוא מאושר. כמו שלרבים, לכל חצר וחצר יש את הניגון שלו, לביאליק היה את הניגון שלו, או שנקרא גם כן לפעמים הורה שלו, ההורה של ביאליק, וגם היו רוקדים את הניגון הזה. ריקוד חסידי, רואים את ביאליק, ומתלהבים ממנו, ושמחים, שמחה אמיתית. הוא היה מקיים כל יום שישי, עונג שבת. אנשים היו באים לשמוע את ביאליק כל יום שישי, היה לו הכיסא שלו, היה מתיישב על הכיסא, והיה דובר דברים. הוא נעשה לדמות הרצויה, האהובה, המקובלת והנערצת ביותר בארץ ישראל. כמו שמרק שגל מעיד באיזה ביקור, ביאליק לא נותנים לפרה שם בלי לשאול אותו. הוא היה המוציא והמביא, הוא היה נושא הדברים של התרבות היהודית המתחדשת. הוא היה מלך היהודים, מלך היהודים, היהודי הראשי של כולם. ביאליק הוא מלך העברים, הוא לא מלך היהודים. אם תרשה לי לתקן את שם הסרט, הוא לא מלך היהודים. הוא מבשר העולם העברי החדש. יש בו תחושה היסטורית. זאת אומרת, יש אנשים שגדולתם היא ביכולת לחוש את רוח הזמן, את השינוי. וביאליק הוא מודע לזה ש... אין דרכים חזרה. הוא אגב לא אהב לנאום. הוא לא אהב והוא לא עשה את זה טוב. אבל מהרגע שהוא הכיר בערך עצמו, הוא גם מבין את עומק האחריות שלו על הדבר הזה שנקרא עצמו. פעם סיפר מישהו שהוא ראה את ביאליק עומד מול ראי, ואיכשהו מודד את הראש הגדול שלו עם הקרחת. פתאום הוא תפס שמישהו נכנס לחדר וראה אותו ברגע... נקרא לזה נרקיסי, כן? והתגובה של ביאליק הייתה, מה לעשות עם האבטיח הזה? היה לו ראש מלא באבדה ובחסרון, יושב לו כמו איזה אבן על הכתפיים האלה, והוא צריך להחזיק אותו. ויחד עם זה היה ילד, שאהב להשתובב ולכתוב לילדים. רוץ בן סוסי, רוץ הוא דהה, רוץ בבקעת
תוס בהר, רוצה תוס היום וליל, פרש אני ובן חיים. ביאליק המציא את הילדות בעברית. כל היום הגן היציץ, הספן תאיר ופרפר שהוא פרח חי, נכונים היום לא פחות מאשר לפני יותר מ-100 שנה. פרפר, פרפר, פרח חי, רדנה מהר, שב עליי. איזה עונג ילדי, איזה שובבות. אין שום עניין מחמיר לב בחייו הפרטיים של ביאליק. אולי חוץ מעניין אחד, וזה היעדרם של הילדים. הוא נורא אוהב ילדים, וביאליק, אם היו לו ילדים משלו, יכול להיות שמשהו היה, היו שסתומים נפתחים, כי אהבה פותחת שסתומים ביצירה, ילדים פותחים, דאגה לילדים, אחריות לילדים. אני כילד, אני חושב כמעט כל ילד שגדל בישראל, כבר דור שלישי או רביעי, מכיר את נדנד. אני כילד שרתי מי למעלה, מי למטה. רק אני ואתה. בשלב מסוים, כשראיתי את הטקסט, פעם ראשונה ראיתי והיה כתוב מה למעלה, מה למטה, לי ישר נפל האסימון, כי כל מי שיצא לו ללמוד מבוא מינימלי לקבלה, יודע שהשאלה מה למעלה, מה למטה, היא השאלה האסורה ביותר. בעצם מה שחיים נחמן עושה שם, הוא שואל את עצמו ואת כל הילדים את השאלה שהיא אסורה מכל איסור, ויש גם תשובה. והתשובה היא רק אני ואתה. אם הייתי יכול לתת ייעוץ לביאליק בזמן אמת, הייתי אומר לו, ארזחצו חיים נחמן. זאת אומרת, תקשיב ענה לי חיים נחמן. תאמץ ילד. תגדל ילד. קח אחריות על ילד. הופך להיות כתובת לתרחנים אינסופיים. הוא מבזבז את כוחותיו ואת זמנו על עניינים ציבוריים. מהר מאוד, אגב, הבית הזה עלה לו לעצבים. אנשים היו באים לחצר הזו שלפני הבית, המרפסת, או לרקוד איתו הורה, והוא צריך היה לצאת משם, או לצעוק שהם רעבים. דון ביאליק, צא החוצה. והוא לא יוצא החוצה. כך שהבית, בבית הזה אני חושב, הוא כמעט לא כתב שני.
התגודדו סביבו וצבעו על פתחו ואמרו לו, ביאליק, ביאליק, תהיה הנביא שלנו, ביאליק. זה כבר לא בא ממנו, אלא מצד הקהל. וזה אולי איזו הרגשה שהכובד הזה לא מתאים לו יותר. לא מקרה הוא שמתוך 10 שנות חייו האחרונות בתל אביב, 3-4 שנים לפחות הוא היה מחוץ לתל אביב, כדי שעומס התהילה והטרדות לא יעיק עליו. ביאליק יוצא למזרח אירופה בשליחות. הפעם מבקשים ממנו לגייס תרומות להצלת הספר העברי בארץ ישראל. משלושת ריבי ורשה כבר נפטרתי. מלודג' פטר בעוד ימים אחדים משם אקפוץ לרד לקליש, ללובלין, ואחר כך שוב לוורשה. קבלות הפנים נערכות כאן ברעש, בתפארת ובעמולה. קהל רב, זקנים, צעירים, פרחים, יחי, עידת וכל היוצא באלו. הנאה גדולה, איני נהנה מזה. אין זה נוגע בי. אני מטושטש מרוב הערים והעיירות השד יודע אותן. מי זה בדה עיירות הרבה כל כך? ומי צריך להן? כי הלא ספרים אין קוראים בהם, ויושביהן קמצנים הם. למה איפה יש צורך בהן? העבודה שלנו נעשית בתנאים קשים. כל הערים כגי צל מוות הן פשוטו כמשמעו. אין פרנסה ואין תקנה, אלא לשכב בפישוט ידיים ורגליים ולמות. זהו המסע האחרון של ביאליק אל מחוזות הילדות שלו. ביאליק כתב את רוב שירתו, לא את כולה, בעברה אשכנזית. למשל, בשיר ים הדממה פולט סודות. אם אנחנו קוראים את זה, כמו שאמרתי, ים הדממה פולט סודות, זה נשמע כמו שייטת 13. זה יחידת קומנדו צבאית שנכנסת אל הים, וים הדממה פולט סודות. אם לעומת זה אנחנו קוראים את אותה כותרת, שלא לדבר על כל השיר, בעברה אשכנזית, לפתע הכל מתרקח לגמרי. ימה, דממה, פוילת סוידס, והאוילם כולו שויסק, ומאחרי הריחיים שעון הנחל אינו פויסק. יש בו ממה. יש בו מאמה, יש בו משהו שיותר קשור לכמעט, הייתי אומר, מין נדנוד כזה של הריסה. נדנוד של הריסה, ואז יש בו גם איזו מוזיקה שקטה.
אני חושב שביאליק מנגן על המיתר שנקרא צער הפרידה. הציונות יש בה מידה של אכזריות, שהיא אומרת, אוקיי, אנחנו הולכים בדרך, אנחנו צריכים לוותר על כל מה שהיה. מבית המדרש ומהשטטל ומהיידיש. וביאליק הייתה בו חמלה וחום ואמפתיה אדירה אל מה שהיה. לאחר כמה עשורים בהם לא כתב שירה, ביאליק שב לכתוב על ילדותו. מות אביו כשהיה בן 6, אמו שלא הצליחה לפרנס את ילדיה, והצעדה הארוכה שבסופה נמסר נגד רצונו לגדול בבית סבו. זה שיר שמתאר את הפרידה ההיא מבית הילדות והמסע עם האם אל בית הסבא. היא גירשה אותו מבית הוריו אחרי שהוא התייתם מאביו. זה שיר שמגולל טראומה איומה, ולכן לגמרי ברור שביאליק יכול היה לטפל בו בצורה כל כך גלויה ומפויסת גם, רק בגיל קרוב ל-60. הוא מספר את האוטוביוגרפיה אחרת לגמרי. אני סולח לך, אמא. הייתה לו בפירוש התעוררות גדולה של יצירה, חשבון נפש גם של משורר. אז מה, אם אני כן משורר, אני לא משורר, אז מה אני עושה? אני יושב ולא כותב. הרצון הזה לכתוב, לממש, לאשר את עצמו כמשורר. אנחנו יודעים שביאליק רצה להמשיך את היצירה הזאת הלאה, להוסיף עליה פרקים נוספים. הוא המציא את עצמו מחדש. הוא המציא את עצמו כאישיות, בנה לעצמו שפה חדשה. הנה אני עומד עכשיו לאחר ניתוח קטן שנעשה כהקדמה לניתוח הגדול. אני כותב במיטה, ועל כן כתבי משונה קצת. היום ארד מן המיטה. שלום וברכה לכל אנשי שלומנו, ואהבה, חיים נחמן ביאליק. יש משפט מאוד יפה של אבות ישורון שאומר שמולדת החיים היא הילדות. משפט מאוד יפה, אני חושבת שהוא משפט גאוני, כאילו. מולדת החיים היא הילדות. לגבי ביאליק זה ודאי נכון. הוא היה בסך הכל גבר בן 60, אדם בריא, מלא כוח.
אחרי ניתוח שגרתי מאוד של אבני מראה. הגיעו ידיעות מרגיעות מבינה על כך שביאליק הולך ומתאושש. כולם חיכו שהוא יחזור אחרי ניתוח. ופתאום ב-4 ביולי, 34, בחצות הלילה, מגיע מברק. הוא מת. אסון נורא. אסון בממדים שהרבה הרבה מעבר למות משורר. התרסקות השמש. היו ילדים, ילדי גן, כל המורים של המדינה, נסעו מן הכפרים, מן המושבות, מן הקיבוצים. כל מי שיודע עברית נהיה בלוויה. בעברית גם סליחה וצליחה בצדק הם קרובות. זה בגלל שלסלוח בעברית זה לעבור. ואז השיבה אל המולדת, שיבה אל הילדות, שיבה לאבא ואמא, כשאתה סולח הפעם. לא שאתה יוצא לחיים עם הפצע. בעצם, מתחת למלך העברים, עדיין מסתתר הילד היהודי מהעיירה. ולכן מהבחינה הזאת, המוות הוא השיבה הביתה. ואני חושבת שתודעה, איכשהו התודעה מכירה בזה ויודעת שהיא מגיעה לשעה הזאת. והשעה הזאת של השיבה היא... זה מבורך שהיא תהיה גם שעה של סליחה. הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות והיא חיקך מקלט ראשי כאן תפילותיי הנידחות ובעת רחמים בין השמשות שכיב הגלך סודי סוריי אומרים יש בעולם נאורים איך נאוריי הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות והיא חיקך מקלט ראשי כאן תפילותיי הנידחות ועוד רז אחד לך אתוודא, נפשי נשרפה בלהבה. אומרים אהבה יש בעולם, הזאת אהבה. הכניסיני תחת כנפך והיי לי אם ואחות והיא
חיקך מקלט ראשי, כאן תפילותיי.